מוצאתי, ואני עושה שם. עכשיו, לקחת ארל, יוצאת בסיזר הופעות, והיא הולכת להופיע ולהתחיל תופעה בתל אביב ב-28 באוקטובר, בחיפה ב-4 בנובמבר, בירושלים ב-11 בנובמבר, ותסיים את הסיזר הופעות שלה בבאר שבע ב-18 בנובמבר. תהיו שם, או שאני אגמור את נשמתכם אליי. Where you're wrong, somebody's of the devil. Where you're wrong, somebody's of the devil. Where you're wrong, somebody's of the devil.